בחזרה לאסון בערבה, הכבאים שניסו לחלץ את הנערים מנחל צפית, עברו הכשרה מיוחדת בצרפת להציל חיים משיטפונות ופיגי טבע. כתבנו אלירן טל ליווה אותם אז בצרפת ופגש אותם שוב היום. האימון הזה צולם לפני קצת יותר משנה בדרום צרפת. שימו לב, שני אנשים במים, חתך הפנים הוא הרבה יותר ארוך, יותר משמעותי, זאת אומרת, כל זרימה שלא תהיה, תעיף אתכם. התלוויתי אז למשלחת של כבאים מישראל שיצאו להשתלמות מיוחדת שתכליתה חילוץ והצלת חיי האדם בשיטפונות, צונאמי, ואסונות טבע ימיים גדולים. C'est que la spécificité de ce bassin, c'est qu'on peut réaliser et recréer les mouvements d'eau qu'on va rencontrer nous en inondation dans notre département, dans toutes les villes de la France. Et exactement comme vous avez en Israël, les inondations en urbain ou en périurbain. זאת הייתה הפעם הראשונה שכבאים מישראל השתתפו בקורס מעין זה אצל הצרפתים, שנחשבים מובילים בתחום החילוץ הימי. אנחנו מבינים את הזרמים, בזכות באמת הקורסים מהסוג הזה, מצליחים להבין, לקרוא את הזרמים. אנחנו רואים, יודעים לנתח את הזרם, יודעים איפה נכון לעבור, איפה לא נכון לעבור, איזה סוג של פעולת חילוץ נתאים בהתאם לזרימה, וזה מה שעושה את החילוצים מוצלחים. הלאה, תוציא אותו, תוציא רק רגליים! יוסי אסרף וחבריו בוגרי הקורס נדרשו ביום חמישי ליישם את מה שלמדו שם בצרפת. כוח הילם, היחידה לחילוצים מיוחדים של כיבוי אש, הגיע כבר ביום רביעי לערבה ופתח חפ"ק. יש כאלה שהם מתייחסים ברצינות לתחזיות. יממה אחר כך לקחו חלק במבצע החילוץ המורכב, שתוצאותיו הטרגיות ידועות לכל. ראינו שם עוצמות מטורפות של מים, באמת ספיקות שאני פעם ראשונה נתקל בהם, ולאט לאט איתרנו גופה אחרי גופה. השבוע נאלצו הכבאים להתמודד על אמת מול איתני הטבע, והבינו עד כמה חשובים התרגול והמיומנות של כוחות ההצלה. הם, אם זה מנחם, לא מאמינים ב"יהיה בסדר".